פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם משבת זו פרשת יתרו, הפרשה שעוסקת במעמד הר סיני, המעמד שבו עמדו כל ישראל, נשמות כל ישראל לאורך כל הדורות, שמעו מפי הגבורה אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הפרשה הזאת, פרשת יתרו, פותחת במילים וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, כי יוציא השם את ישראל ממצרים. רש"י בפתח הפרשה אומר רש"י, וישמע יתרו מה שמועה שמע ובא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אלה דברי רש"י, מקור דבריו של רש"י במחילתא. אותם דברים כתובים לא רק במחילתא, כתובים גם בגמרא במסכת סבכים דף קט"ז. נקרא את דברי הגמרא בסבכים קט"ז. אומרת הגמרא, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, מה שמועה שמע ובא, רבי יהושע אומר מלחמת עמלק שמע, רבי אליעזר המודעי אומר מתן תורה שמע ובא. על פי דברי הגמרא, מה שהגמרא מביאה כאן בשם רבי אליעזר המודעי, משמע שיתרו הגיע לאחר מתן תורה, כך מביאה הגמרא. אומרת הגמרא, כשניתנה תורה לישראל היה קולו הולך מסוף העולם ועד סופו, וכל מלכי עובדי כוכבים אחזתן רעדה בהיכליהם ואמרו שירה, שנאמר ובהיכלו כולו אומר כבוד. התקבצו כולם אצל בלעם הרשע ואמרו לו, מה כל ההמון אשר שמענו, שם המבול בא לעולם? אמר להם, השם למבול ישב, כבר נשבע הקדוש ברוך הוא שאינו מביא מבול לעולם. אמרו לו מלכי אומות העולם, שם המבול של מים אינו מביא, אבל מלבול של אש מביא. אמר להם, כבר נשבע שאינו משחית העולם. הקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא ישחית את העולם. ומה כל ההמון הזה ששמענו? אז מה כל הרעש הזה ששמענו? אמר להם, חמדה טובה יש לו בבית גנזיו, שהייתה גנוזה אצלו תקע"ד לדורות קודם שנברא עולם. הוא ביקש להתנה לבניו, שנאמר השם עוז לעמו ייתן. מיד פתחו כולם ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. זו הדעה השנייה בדברי הגמרא. דעה ראשונה, הוא שמע מלחמת עמלק, דעה שנייה, הוא שמע מעמד הר סיני, ועכשיו דעה שלישית. רבי אליעזר אומר, קריאת ים סוף שמעו בה, שכך אמרה רחב לשלוחי יהושע, אותם מרגלים שהגיעו אל רחב, אמרה להם רחב, כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם בצאתכם ממצרים, והנשמע וימס לבבינו, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם. עד כאן דברי הגמרא. כל אחד שקורא את הגמרא הזאת שואל את עצמו שאלה. הוא קורא את הפסוק הראשון לפרשה ושואל את עצמו שאלה. מעטים הפרשיות שנקראו על שמות אנשים. יש לנו פרשת נוח, אם תרצו פרשת חיי שרה, אם תוסיפו לזה פרשת בלק, שחז"ל שואלים מה יש בבלק, אז אומרים חז"ל, הרי בלק סוף סוף הוא אבי שושלת מלכות בית דוד, הרי בזכר שהקריב 42 קורבנות יצא ממנו רות המואבייה. ישנו פרשת קורח, פנחס, זהו. מה זכה יתרו למה שלא זכו הרבה אנשים גדולים, שפרשה נקראת על שמו, ולא סתם פרשה, הפרשה של מעמד הר סיני. אם ישאלו מישהו, תגיד לי, מעמד הר סיני שנסתווינו זכור לזכור לנצח את המעמד הזה, ישמר לך פן, חד וחלילה אם תשכח את המעמד הזה של מעמד הר סיני. הפרשה הזאת הונצח שמו של יתרו, זה השם של הפרשה, כל נושא מעמד הר סיני מופיע בפרשה הזאת, הדבר הזה מאוד מאוד תמוה. אז בשלמה אם נאמר שזה הסדר התקין של האירועים, כך היה כסדרן, יתרו הגיע לפני מעמד הר סיני, אז זה הסדר, אז הוא בא לפני זה והוא נתן עצות ואחרי זה התחיל מעמד הר סיני. אבל למאן דאמר שסובר שיתרו בכלל הגיע לאחר מעמד הר סיני, אז מה, למה זה נכתב קודם? אפשר את אותו פרשה להכניס לאחר מעמד הר סיני. למה צריך לקרוא, תקרא לפרשה הזאת פרשת סיני, שיזכר לנצח? מה מונצח השם של יתרו דווקא לפרשה הזו? שאלה נוספת, והתשובה שכולם יגידו לנו מיד, יגידו, תשמע, הוא היה גר, אולי היה הגר הראשון שהתגייר,
אולי מגיע לו בגלל זה, מגיע שיקרא פרשה על שמו, זה לא נכון. הוא לא הגר הראשון. אני לא מדבר שאברהם גייר גרים ושרה גיירה גרים. אני לא מדבר שבמצרים התגיירו אנשים. חז"ל אומרים לנו בגמרא במסכת סוטה שבתיה, בת פרעה, הלכה לרחוץ בגילולי בית אביה. היא התגיירה. כך כתוב. אם ככה נשאלת השאלה, מה מציינים אותו? אונקלוס הגר, חסרים גיירים בעם ישראל. למה דווקא הוא מקבל כזה מן ציון, פרשה נקראת על שמו, פרשת יתרו, הוא לא הגר הראשון? מה? השוור של מוישה. נו. טוב. בסדר גמור, אתה אומר השוור של מוישה, אני מוכן לקבל, בסדר גמור. טוב, בואו נראה, נוסיף עוד כמה שאלות ונראה אם באמת בשביל זה מגיע לו גם מה שכתוב עליו חוץ מזה. נקרא קטע מדברי פרקי דרב אלעזר, פרק ה' אות י' ג'. ומפני מה זכה יתרו לחיים שלא בצער ושלא ביצר הרע בעולם הזה? יתרו לאחר שהוא התגייר הוא חיה, הוא זכה לחיים בלי צער, בלי יצר הרה. למה? מה שעתיד הקדוש ברוך הוא ליתן לצדיקים לעתיד לבוא. יתרו זכה באוילום הזה, מה שעתיד הקדוש ברוך הוא לשלם לצדיקים לעתיד לבוא, הוא נתן ליתרו בעולם הזה. אז מבאר שם מתן עד ואליהו בארוכה, והוא מסיים קטע. והקדוש ברוך הוא, שהוא בויכן ליבויס וקלויויס, הקדוש ברוך הוא שהוא בוחן לב וקליות, אמר ליתרו, יתרו, אתה באת להגביל פניו של אותו צדיק, תזכה שלא יהיו בתי מדרשות בטלים מזרעך לעולם. מהילדים שלך תמיד יהיו בבתי מדרשות. הבטחה של הקדוש ברוך הוא לצאצאיו של יתרו, הילדים שלו תמיד יפקדו בתי כנסיות ובתי מדרשות. חשבנו שבזה זה נגמר. בואו נראה משנה באבות דרבי נתן, פרק ל"ה משנה ד'. אומר רבי יהושע בן לוי, כשיגלה הקדוש ברוך הוא את שכינתו, כולנו מקווים שזה יהיה בקרוב ממש, עתיד הקדוש ברוך הוא לשלם שכר טוב ליתרו ולבניו. חוץ ממה שהוא קיבל עד עכשיו, עוד מחכה לו חבילה בן פורת יוסף. כשהקדוש ברוך הוא יתגלה שכינתו בבית סמיקדוש, הקדוש ברוך הוא משלם שכר נפרד ליתרו ולבניו. יהיה לו שכר נפרד. זה לא די בזה, יתרו לא עלה עם עם ישראל לארץ ישראל. כתוב בפרשת בעלו יזכור, משה רבינו אומר לו, בוא איתנו, אנחנו נכנסים לארץ ישראל, והיה הטוב אשר יטיב הקדוש ברוך הוא איתנו, והיטבנו לך. ויתרו לא בא. הוא חזר בחזרה למדיון. צריך לדעת הסיבה, למה, קיצור, הוא חזר למדיין. הילדים שלו באו לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא שילם להם. מה הוא שילם להם? תסתכלו בתחילת ספר שופטים. כתוב שהקדוש ברוך הוא שילם לבניו של יתרו, הוא שילם להם את דושנה של יריחו. 500 אמה על 500 אמה קיבלו בניו של יתרו ביריחו. יריחו, אומרים חז"ל, היא נקראת עיר התמרים. המקום הוא טוב, מובחר מאוד מבחינת האדמה, ומה פתאום נתנו מעין דושנה של יריחו? אומרים המפרשים שם בספר שופטים, אומרים שזה היה מעין ירושלים. חז"ל מביאים שקולות פתיחת הדלתות של ההיכל היו נשמעים עד יריחו, כשהכהן גדול, כהן גדול היה משמיע את קולו ביום הכיפורים, זה היה נשמע, הריח של הקטורת, אומרים חז"ל, הריחו אותו עד יריחו. היה השפעות עצומות רוחניות היו מירושלים ליריחו. בספר משבצות זהב על ספר שופטים הוא מביא בשם הגאון רבי מיכל זילבר, הוא מביא מה פתאום נתנו לו את דושנה של יריחו שזה מעין ירושלים, היות ומשה רבינו אמר והיה הטוב ההוא אשר יטיב השם עמנו והיטבנו לך. טוב זה ירושלים. למה טוב זה ירושלים? כך כתוב פרשת ואתחנן, ההר הטוב הזה והלבנון. אומרים חז"ל, ההר הטוב זה ירושלים והלבנון זה בית המקדש שמלבין חטאיהם של ישראל. אז לכן אם משה רבינו אומר לו, והיה הטוב אשר היטיב השם עמנו והיטבנו לך, את ירושלים אי אפשר לתת לו. אז נתנו לו מעין ירושלים. מה זה מעין ירושלים? יריחו. כך מביא בספר משבצות זהב רעיון יפה. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, בסדר, יתרו היה השוור של מוישה רבינו, קיבלתי את זה. הוא היה השוור של מוישה רבינו, אבל בכל אופן, תראה מה הבחור הזה מקבל, תראה מה האדם הזה מקבל.
פרשה של קבולה סטוירו נקראת על שמו. וכל השכר שמשלמים לו ולבניו לאורך כל הדורות, דושנה של יריחו, הוא מקבל שכר שהילדים שלו אף פעם לא יתפסקו מבתי המדרשות. מה קרה? מה עשה יתרו שמקבל לכזה שכר עצום? כדי להבין עוד שאלה אחת או שתיים, במדרש רבה, פרשה חבזיין, עושה המדרש הגבלה בין עשיו עמלק לבין יתרו. בוא ותראה, אומרים חז"ל, מצא את ההבדלים. חז"ל מביאים על זה פסוק שמופיע במשלי, טוב שכן קרוב מאח רחוק. האח הרחוק הוא עשיו, השכן הקרוב הוא יתרו. אומרים חז"ל, אתה מוצא דברים רבים כתובים בעשיו לגנאי וכתובים ביתרו לשבח. כשמדברים על עשיו, לא מדברים על עשיו, מדברים על יתרו, על עמלק. בעשיו כתיב, נשים בציון עינו בתולות בערי יהודה. זה צאצאי עמלק בחורבן בית ראשון. וביתרו כתיב, לא רק שהם לא עינו נשים, יתרו אדרבה, ויתן את ציפורה ביתו למשה, אדרבה, הוא עוד נתן את הבת שלו, לא שהוא עינה נשים. בעשיו כתיב, אוכלי עמי, אכלו לחם, השם לא קראו. וביתרו כתיב, קראן לו, ויאכל לחם, אדרבה, הוא הזמין לאכול לחם. בעשיו כתיב, ולא ירא אלוקים. וביתרו כתיב, וציווך אלוקים, ויכל תעמוד, אדרבה. הוא אומר לו, רק תלוי בקדוש ברוך הוא, רק אם הקדוש ברוך הוא ירצה תוכל לעמוד. אז תראה כמה הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא. עשיו ביטל את הקורבנות. איך הוא ביטל את הקורבנות? כי הוא מכר את הבכורה, הוא לא רצה להיות בכור. וביתרו כתיב, ויקח יתרו חותן משה, עולה וזבחים לאלוקים. עשיו שמע ביציאתן של ישראל ונלחם עמהם, שנאמר ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. יתרו שמע בשבחן של ישראל, הוא בא ונדבק בהם, שנאמר וישמע יתרו. אם אנחנו רואים שחז"ל עושים הגבלה בין יתרו לבין עמלק, משמע שיש איזה דבר שאחד עומד מול השני, והשאלה שנשאלת היא, מה אם בדיוק עומדים אחד מול השני, שחז"ל מעמידים את אחד מול השני ועושים מצא את ההבדלים? מה הם רוצים, מה חז"ל רוצים ללמד אותנו במדרש הזה? שאלה האחרונה במקבץ הזה, כתוב בחז"ל, רש"י מביא את זה, מקור הדברים בתנחומה, שיתרו הגיע אל המדבר, כבוד גדול נתכבד יתרו באותה שעה. הוא זכה לכבוד מאוד גדול. משה יצא לקראתו, משה ראה, אז אהרון הלך אחריו. אהרון הלך אחריו, הלכו גם נדב ואביהו. הלכו נדב ואביהו, אז כל עם ישראל יצא בעקבותיהם. תארו לעצמכם 5-6 מיליון אנשים, רק גברים יוצאים, 3 מיליון אנשים יוצאים לקראת בן אדם אחד. תעשו חשבון, פחות או יותר, כמה חצי מיושבי ארץ ישראל יוצאים לקבלת פנים. נו, תגידו, משה רבינו עשה את זה מיוזמתו, יבורך מפי עליון. בחז"ל כתוב שיתרו שלח לו שליח. שולח לו יתרו שליח, אני מתעתד לבוא. אם אתה יוצא בגיני, טוב. ואם אתה לא יוצא בגיני, יצא בגין אשתך. ואם לא בגין אשתך, צא בגין בניך. הוא מזמין, תעשה לי קבלת פנים. אם אני לא שווה, אז בשביל אשתך תעשה קבלת פנים. אם היא לא, בשביל הילדים. הוא מזמין קבלת פנים. בשביל מה אתה צריך את זה? היית פעם בן אדם מזמין שיעשו לו מסיבה? זה דבר שנראה לא נורמלי. אני מתחנן, תעשה לי מסיבה. אם לא בשבילי, תעשה. בשביל מה אתה צריך את המסיבות האלה? תבוא, כמו שמישהו מתקשר, הלו, אני מגיע במטוס, תעשה טובה, תבוא לנתב"ג עם פרחים ובלונים. בשביל מה? קח מונית, 100 שקל, אתה בבני ברק, בשביל מה צריך את הקבלת פנים הזאת? הייתי פעם בשבע ברכות, אז דיבר שם איזה אחד, רצה לשמח את החתן והכלה, אז הוא אמר, הוא סיפר סיפור, הוא סיפר שחבר שלו הזמין אותו לארוחת ערב, שיבוא. הוא עשה חנוכת הבית, והוא לא יכל לבוא לחנוכת הבית, הוא אומר, טוב, תבוא עם אשתך לארוחת ערב במקום חנוכת הבית. הוא מגיע לחנוכת הבית, הוא מגיע להתארח אצל החבר שלו, אומר, בוא תסביר לי איך אני מגיע, זו דירה חדשה, אני לא יודע איפה אתה גר, תסביר לי. אז הוא אומר, תשמע, אתה מגיע לאזור סוף הרחוב, יש 4 בניינים, כולם יחידה אחת, זה בלוק אחד, ואתה תיכנס, יש דלת ראשית לכל הארבע. תן מכה עם הדלת, עם הרגל, הוא אומר, אתה נכנס לרחבה. אחרי זה אומר לכל אחד, יש כניסה א', כניסה ב', ג', ד', אני בכניסה ב',
יש שם דלת זכוכית, תן מכה עם הרגל, אתה נכנס. אתה עולה ארבע מדרגות, תעשה חלש עם הרגל על הדלת, אני אבטח לך. שואת לו, תגיד לי, למה הכל צריך לעשות עם הרגל? למה אפשר לעשות את זה עם היד? אומר, מה זאת אומרת? היד בטח יהיה לך מתנה. בקיצור, ככה אמר אותו בתחנה. להבדיל אלף אפי הבדלות. אומר יתרות, שמה, תעשה לי מסיבה, אם לא בשבילי, בשביל אשתך, אם לא... משמה אתה צריך מסיבות? בשביל מה לך העניין הזה? אלא מה תגיד, זה סתם, ודאי שלא. יתרו הייתה לו כוונה גדולה מאוד. להוציא לעניין הזה 3 מיליון אנשים שיבואו לקבל את פניו. והשאלה היא, מה הוא רוצה? מה תכלית המטרה של יתרו בעניין הזה? כדי להבין את העניין הזה, נעמוד על דבריו הנפלאים של הבאר יוסף לרבי יוסף סלנט. הוא אומר, יסוד נפלא להבנת העניין הזה, וממנו בניין ויסוד לעוד כמה וכמה נקודות. דיברנו בשבוע שעבר שכל העולם כולו רעש מקריאת ים סוף. אנחנו מזכירים את זה, חיל אחד יושבי פלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען, כולם רעדו. מה זה כולם רעדו? שואל המהר"ל, הוא אומר, למה, מה שמועה שמע הוא בא? שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. יש אומרים, הוא שמע גם מעמד הר סיני. ומה עם מכות מצרים? שכל החיות וכל העופות וכל הבהמות וכל היקום בא למצרים. לא שמעו מזה. שמשה רבינו היכה את היור והיור הפך לדם. לא שמעו מזה. למה רק שמועה שמע הוא בא, קריאת ים סוף מלחמת עמלק, ולדעת רב אליעזר המוידוי, גם מה עם הר סיני? אומר המהר"ל, רק שני דברים נודעו בעולם. ולדעת רבי אליעזר המוידוי גם דבר שלישי. מכות מצרים לא ידעו בזה במואב. מכות מצרים לא ידעו במדיין. מה כן ידעו? כשהקדוש ברוך הוא שינה סדרי בראשית, זה נודע בכל העולם כולו. קריאת ים סוף, אין אדם בעולם שלא ידע מזה. אין אדם. זה לא היה שעה, לא שעה, שעות זה לקחת שעברו את ים סוף. אומרים חז"ל, ויבקו המים, אין כתיב ויבקו הים, ויבקו המים, מלמד שכל מימות שבעולם נפקעו. עומד יהודי במדיין, מחזיק כוס, רוצה לשתות, פתאום הכל קופה לו. הכל עומד, הכוס נחק לשני צדדים, מים לפה, מים לפה, באמצע יבש, הוא מנסה לשתות, לא יוצא מים, הכל עומד. הוא ניגש, הוא רואה את זה, הוא מתקל על הכוס, אומר, מה קורה כאן? תראה, אומר לאשתו, אומר, מה אתה מסתכל? בוא תראה פה בתוך הדלי. בדלי זה אותו דבר. הוא רץ למטבח, הוא רואה את הילדים שלו עומדים עם מרק, המרק לשני צדדים והיטריות באמצע. זה לא נגמר. בכל מקום שאתה מסתכל, זאת הצורה. אין אדם בעולם שלא ידע מקריאת ים סוף. כל העולם ידע. אז לא רק שהעולם ידע מקריאת ים סוף, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, גם עמלק נודע בעולם. אומרים חז"ל בגמרא בירושלמי במסכת ראש השונה, והיו ידיו אמונה עד בוא השמש, אומרים חז"ל, משה רבינו עצר את השמש מלכת. עד שלא תסתיים המלחמה עמדה השמש. עומדים במואב אנשים, יודעים שהשקיעה בחמש ורבע, מסתכלים, אומרים, רגע, 6:30, עדיין השמש לא שקעה, מה קרה? 7:30, 8:00, 9:00, הולכים עושים בירור, והבירור שהם עושים הוא בירור אחד. מתקיימת מלחמת עמלק, ועוצרים את השמש. למאן דאמר, מתן תורה שמע הוא בא, גם זה נשמע בכל העולם. כל ראשי אומות העולם רצו לבילום ושאלו אותו, מה השקט הזה בעולם? ציפור לא צייץ, עוף לא פרח, חמור הפסיק לראות, שקט בכל העולם. פתאום שומעים אנוכי ולא יהיה לך. כל העולם רועד. רצים כל מלכי אומות העולם בבילם, שואלים אותו, מה השקט הזה? השם ירחם, רעידת אדמה? מבול? אומר, לא, אל תדאגו, מתן תורה. מה שקרה במצרים לא ידעו בכלל. מה שהקדוש ברוך הוא עשה פעולות כדי שכל העולם ידעו, זה קריאת ים סוף ומלחמת עמלק ומים עד הר סיני. זה אין אדם בעולם שלא שמע את קולו של הקדוש ברוך הוא. יוצא שבשעה שהקדוש ברוך הוא עשה את קריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא יכל לעשות קריאת ים סוף נקודתי. הוא יכל לעשות קריאת ים סוף, שבקריאת ים סוף הזו יהיה רק במצרים, אף אחד לא ידע מזה. אבל הקדוש ברוך הוא לא עשה את זה. הקדוש ברוך הוא רצה שידעו מזה כל העולם, שהקדוש ברוך הוא מגן על עם ישראל, הוא הוציא אותו ממצרים וקיים את מה שהוא הבטיח לאברום אבינו, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא נל אנוכי, והתנה בששת ימי בראשית, הקדוש ברוך הוא התנה, שהוא יחלק את המים לשניים.
הוא כבר תנאי תנאי מייסה בראשית, שיגיעו לים סוף, יחלקו את הים לשניים, ועם ישראל יוכל לעבור. כל העולם שידע מי זה הקדוש ברוך הוא, וכל העולם שידע מי זה ישראל. זאת הייתה המטרה שלו. בא המולק, במקום לפחד מהקדוש ברוך הוא, במקום לפחד מעם ישראל, הוא יוצא למלחמה. אומרים חז"ל, הוא ידע שבמלחמה הזאת הוא יוכה מכה אחת אפיים. ויחלוש יהושע את עמלק, אבל היה לו עניין לעמלק. היה לו עניין לצנן את האמבטיה, אומרים חז"ל. משל לאמבטיה רותחת שאף אחד לא יעז להיכנס אליה. למה? ידעו שיכניסו אצבע, יחטפו קביעה. אמר לי ככה, מה אני עושה? אני קופץ לאמבטיה, אני אקבל קביעות בדרגה 5. שווה לקפוץ פנימה, אבל דבר אחד אני אעשה. כולם ידעו שיצאתי למלחמה. כולם ידעו שיצאתי למלחמה, ציננתי את האמבטיה. זאת הייתה המטרה של המולק. אומר הבאר יוסף יוצא, שהמולק הצליחו לצנן את האמבטיה לא רק אצל אומות העולם. גם עם ישראל פתאום רואה שיש אומה שיוצאת להילחם, והיה אמור להכניס מורא ופחד לדורות בכל העולם כולו. מגיע המולק ויוצא לקרב כנגד עם ישראל, ויוצא למלחמה כביכול כנגד הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מפחדים משום דבר, יוצאים למלחמה. מה הוא עשה? אומרים לזה חז"ל, קוראים לזה חז"ל, צינן את האמבטיה. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, מה שמועה שמע ובא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אומר הבאר יוסף, תכף נראה שהדברים מפורשים בזוהר הקדוש. אמר אם ככה יתרו, אחרי שהעמלק ציננו את האמבטיה וקררו את הפחד מעם ישראל וקררו את הפחד מהקדוש ברוך הוא, אני חייב לחזור ולחמם את האמבטיה מחדש. איך אני אחמם את האמבטיה מחדש? וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, ואז הוא מחליט לבוא ולהתקרב לעם ישראל אל המדבר. אנחנו, אין לנו מושג מי זה יתרו. תפתחו בזויר, בפרשה של שבוע, בפרשה סיטרוי. אומר הזוהר, שלושה יועצים היו לפרוי, גמרא במסכת סוטה, איוב, בלעם ויתרו. בלעם היה מומחה בכישוף. איוב, אין אלוהה בעולם שהוא לא ידע איך עובדים אותו ואיך מתפעלים את אותו כוח. לשונו של הזוהר, אני אקריא לכם אותו בלשון הקודש, לא היה עבודה וממונה ושמש וכוכב השולט על ממשלתו, שלא היה יודע העבודה הראויה והשימוש שלה. יתרו מעיד על עצמו, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. שואלים חז"ל, מה זה מכל האלוהים, איפה אתה מכיר? אין אלוהה שבעולם שהוא לא עבד אותו. והוא עוזב הכל, ואם הוא עוזב הכל ואומר, אני עוזב את מדיין, עוזב את המקצוע, ומחליט להידבק בעם ישראל. אם אנחנו רוצים להבין את זה במשל, ניקח את זה למשל. תארו לעצמכם היום דוגמה, מבזק בחדשות, מבזק. רבותיי, ברגע זה אושרה לפרסום הידיעה הבאה. נשיא ארצות הברית ברק אובמה נחת אמש, 2 אחר חצות בנמל התעופה בן גוריון, בשעה 9 בבוקר נכנס למשרדי העדה החרדית בחשאי, בשעה 10:30 הודבל ליהדות. מהיום ייקרא שמו מוישה ברקוביץ'. זהו, תצלום ראשון של ברק אובמה כבעל תשובה. יוצא החוצה, חליפה, ציציות בחוץ, צמר. חליפה, יש לו ציצית מצמר, יוצא החוצה, כובע קנייץ'. היי אברבאדי, חזרתי בתשובה. שלום לכולם, אני גר צדק. תראו לעצמכם, לידו כל ראשי הבד"ץ של העדה החרדית, עושים איתו תמונה, תמונת מחזור עם ברק אובמה. הוא מספר לכולם מה הביא אותו לחזור בתשובה. הוא מספר לכולם שזה כבר תהליך שנמשך 1.5 שנה, והוא רצה להסתיר את זה שהוא הולך להתגייר, לכן הוא התנהג כלפי ישראל באכזריות וכלפי הפלסטינאים בחביבות, אבל אחרי שהוא חזר בתשובה והתגייר, עכשיו הכל הוא הולך לתקוף את הפלסטינאים. נגמר הסיפור. עכשיו הוא נהיה יהודי אותנטי. ורם עמנואל, הסגן שלו, הוא בעצם גם בעל תשובה. והוא מסביר לכולם את כל התהליכים והכל נהיה בסדר. הוא מסביר רק איזה רעש זה היה עושה בעולם. תחשבו על זה. אני הייתי בחור כשאורי זוהר חזר בתשובה. הייתי בחור. אני זוכר, למדתי באשדוד, באו אנשים, אמרו לי, תשמע, אם הוא חזר בתשובה,
סל הצפון, כי המשיח בא עוד רגע. עוד רגע, כדאי לך לתפוס אותו. הוא אוטוטו בא. זה עצר כזה רעש בכל הארץ. כל הארץ געשה ורעשה. האדם אחד חזר בתשובה. תארו לעצמכם, נשיא ארצות הברית מחליט להתגייר. יתרו היה פי כמה מכל נשיא ארצות הברית. הוא היה מומחה מספר אחד לכל העבודות זרות שבעולם. אמר יתרו, אם המלאק בא וצינן את האמבטיה, ואני כבר מחליט את הכמורה במדיין, הוא כבר עזב מזמן. אומרים חזל זה שזרקו את הבנות שלו למים. תראה לו ויוכל לחם, אומרים חזל דלו דלה לנו, למה זרקו אותם למים? כי הוא אמר שהוא לא רוצה להיות יותר כומר לבוא את הזורה. ההחלטה כבר נגמלה מזמן. עכשיו הוא החליט לעשות מעשה, לעזוב את מדיין, את כל המעמד שלו, לנטוש הכל וללכת למדבור. אומר הזויר, אין לך מושג איזה רעש זה עשה בעולם. כל העולם דיבר על זה, כל האנשים שעבדו עבוד הזורה, זרקו את עבוד הזורה שלהם. השליחו מעלם את עבוד הזורה. אומר הבאר יוסף, כמו שהמלאק קירר את האמבטיה, יתרו חימם אותה מחדש. אומר הזויר, בוא נקרא קטע בדברי הזויר. כגב נדע כל אלמה דחילו ואימת הנפל עליי ומקמל לקדוש ברוך הוא. לאחר קריאת ים סוף כולם רעדו מהקדוש ברוך הוא. הפחד היה נורא. כיוון דעת היתרו דהו קומרה אילה דכל תאוון אחרים. הגיע יתרו שהיה קומר של כל האלוהים האחרים. כדין איתקה ושליט יקורו דקדוש ברוך הוא על כולה. התחזק והתפרסם כוח ממשלתו של הקדוש ברוך הוא על הכל. בגין דכל אלמה כת שמעו שם הגבורתי דקדוש ברוך הוא זהו. כולם רעדו מהקדוש ברוך הוא. וכולון הבו משתקלן ביתרו. כולם השתכלו מה יתרו עושה. דאי הוא חכים ורב ממונה בכל תאוון דאלמה. הוא היה חכם והממונה על כל האלוהים שבעולם. כיוון דחמו דאי הוא עתה הוא פולח לילה קדוש ברוך הוא. רואים שהוא עזב את הכל ודבק בקדוש ברוך הוא. ואמר אתה ידעתי כגדול השם מכל האלוהים. כדי אם כולו יתרחקו מפולחני הון וידון דלת בהו ממשה. עזבו האנשים את עבודתם לאלוהים אחרים, כי ידעו שאין בהם ממש. כדי, אומר הזוהר, איסייקר יקורו דשמה קדישה דקדוש ברוך הוא בכל סיטרין. בעקבות המעשה, התגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בכל הצדדים. ועל דה ישרה שם פרשתה דה באורייתה. על המעשה הזה שהוא עשה, הונצח שמו לנצח בפרשת יתרו. לכן הפרשה הזאת נקראת פרשת יתרו. ושירותא דפרשתא הוי ביתרו, לכן תחילת הפרשה מתחילה בוישמע יתרו. אומר לנו כאן הזוהר יסוד נפלא, אתה רוצה לדעת למה קוראים לפרשה הזאת פרשה סיטרוי? למה הפרשה הזאת של מים עד הר סיני נקראת יתרוי? היא נקראת ככה כשכר ליתרו, על מעשה קידוש השם שהוא עשה. אין לך אדם מכל הגרים שהזכרת עד עכשיו, שעשה רעש הגירות שלו כמו שעשה יתרו. נכון, הוא היה השבר של מוישה, הכל נכון, אבל לא על המעשה הזה של מוישה הוא קבל פרשה בתורה. עכשיו תבינו גם למה הוא מזמין קבלת פנים. יתרו לא מזמין קבלת פנים כי הוא רוצה שיביאו לו מתנה. יתרו מזמין קבלת פנים כדי לחזק מחדש את האמונה של עם ישראל בקדוש ברוך הוא. כשעם ישראל יוצא ממצרים הוא בטוח שחיל אחד או שפלשת כולם ירדו מפחד. פתאום מגיע המלאק ונלחם איתם. כביכול משהו נחסר באמונה שלהם. אומר יתרו, תעשה לי טובה, תעשה קבלת פנים של 3 מיליון אנשים. למה? כדי שידעו כולם שאני שעבדתי את כל האלוהים שבעולם, בשיא הכבוד, בשיא הפרסום, בשיא המעמד, נטשתי הכל ואני דובק בכם. ללמד אתכם מה זה אמונה בקדוש ברוך הוא. כך הוא חישל וחיזק וחדש את האמונה בקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה דברי מדרש. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, צא לקראתו, לך לקראת איתו. אדם זה שבא אצלי לא בא אלא לשם שמיים, ולא בא אלא להתגייר, אף אתה קרבהו ואל תרחיקהו. כל גר בא להתגייר, אבל הוא בא להתגייר עם קידוש שם שמיים שכזה. אומר הקדוש ברוך הוא, לשם שמיים הוא בא, הוא בא לפרסם שם שמיים, תקבלו אותו. אלה דבריו של הזוהר הקדוש, לבאר את הקבלת פנים. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו רוצים ללכת לנדבך נוסף ולהגיע להגבלה, דרך אגב על פי זה גם מיושבת ההגבלה שבין בלעם, בין המלאק לבין יתרו.
אומרים חז"ל, תעשה את ההגבלה. למה הגבלה? כי זה צינן את האמבטיה וזה חימם את האמבטיה. עושים לך חז"ל הגבלה בין זה לזה, בוא ותראה מה עשה עמלק, ובוא ותראה מה עשה יתרו, לכן עושים לך חז"ל. טוב שכן קרוב מאח רחוק, תראה מה הצליח השכן הזה, מה הצליח לעשות יתרו, לחולל כזה מהפך בחשיבה של עובדי עבודה זרה, לחמם את האמבטיה מחדש, מה שלא זכו אף אחד אחר. לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו רוצים לעמוד ברשותכם על עוד נקודה אחת, שתסתדר בצורה נפלאה עם מה שאמרנו עד עכשיו, בהבדל שבין עמלק לבין ישראל, אבל במבט נוסף. בשנה שעברה, בפרשת יתרו, דיברנו על כוח הראייה, וכל העם רואים את הקולות. היה נס מיוחד במים הדר סיני שראו קולות. הקדוש ברוך הוא דיבר, הדיבור הזה נחקק בלוחות. הוא אמר, אנוכי, הדיבור יצא ונחקק בלוחות. וכל העם רואים את הקולות. במחילתא דרשב"י כתוב, היה כאן נס כפול. ראו את הקולות, וחוץ מזה היו רואים את הקולות, גם שמעו את הנראה. מה זה רואים את הקולות ושומעים את הנראה? מה הפירוש בזה? קודם כל, בוא נאמר את היסוד שאמרנו בשנה שעברה, בקיצור נמרץ. שנה שעברה זה היה כל השיעור, רק נשנן שניים שלושה נקודות כדי להיכנס לעומק הדברים. שנה שעברה דיברנו על הרמב"ן, הרמב"ן מביא בתחילת ספר שמות, אומר הרמב"ן שהקדוש ברוך הוא אומר למוישה לקחת את המטה, להשליך אותו על הרצפה, יהפוך לנחש, תכניס את היד, תהיה מצורעת. שואל הרמב"ן, למה הוא אומר לו לעשות את זה? תגיד לו, אם תבוא לפני בני ישראל ויאמרו מי אמר שאתה השליח, אז תעשה את זה בפניהם. למה צריך לעשות את זה עכשיו, בפני משה? לשונו של הרמב"ן, למען יתחזק העניין בליבו של משה, וידע באמת כי על ידו יעשה בעולם דברים מחודשים. אם הוא אומר לו, הוא מראה לו את זה, זה שהוא מראה לו את זה, זה נחקק יותר בליבו של משה. כך מביא הרמב"ן. אור החיים פרשת שבוע שעבר. שואל אור החיים, הקדוש ברוך אומר למשה רבינו שעתיד לרדת מן, החל מהיום יתחיל לרדת מן כל יום, וביום שישי ירד לכם יומיים, ירד לכם משנה. משה רבינו לא אומר את זה לבני ישראל. הוא אומר להם, רבותיי, ממחר מתחיל לרדת מן. מגיע יום שישי, ויום שישי פתאום רואים מנה כפולה, פתאום לחם יומיים. עם ישראל לא יודע מה הולך כאן, מה קרה? חושבים זה מבצע אחד פלוס אחד, מה זה? עוד אחד, פתאום יורד עוד אחד. על מה זה יורד כפול? באים למשה רבינו, שואלים אותו, משה, מה זה? אומר להם, היום יום שישי, היום ירד כפול, כי מחר שבת לא יורד. אז לכן ירד לכם היום יומיים כלחם משנה במקום מחר. שואל הרוחיים הקדוש, ולמה מוישה רבינו לא אמר להם את זה ביום ראשון? שהוא אמר להם, מי המחר יחיל לרדת מן כל יום? למה הוא לא אמר להם, מחר ירד מן כל יום, והחל מסוף השבוע, מיום שישי, אתם מקבלים מנה כפולה. למה העלים את זה משה עד כדי כך שהרוחיים הקדוש שואל, לכאורה זה הרי נביא שכובש נבואתו. אם הקדוש ברוך הוא אמר לו להגיד את זה, למה משה רבינו מסתיר את זה, זה כובש נבואו סוי? אומר אור החיים הקדוש, אין כאן כובש נבואו סוי, כי לא כתוב לימוי. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו להגיד. אז למה המתין משה רבינו עד יום שישי? אומר אור החיים הקדוש, הוא רצה שהם יראו את זה בעיניים. באותו רגע שזה נפל ביום שישי וראו את זה יום מנה כפולה, הם ראו את זה בעיניים, זה נחקק אצלהם יותר. כי מה שאדם רואה בעיניים, נחקק אצלו יותר. כך כותב אור החיים הקדוש. הזכרנו שניים, שלושה גמרות בסביב העניין הזה. נזכיר רק אחד. הגמרא מזכירה, הגמרא מביאה מייסים עם רב חנינא בן דוסא. אמרו לרב חנינא בן דוסא שיש ערוד שהורג אנשים. אמר, הראו לי את חורו. הראו לו את החור של רב חנינא בן דוסא, הוא שם עליו את הרגל על פתח החור, הוא שם את הרגל ויצא ערוד, הוא ראה שמישהו חוסם לו את הכניסה לבור, הקיש את רב חנינא בן דוסא. מי שמקיש אותו ערוד צריך לרוץ מהר לים, למים. הלך רב חנינא בן דוסא, לא זז מהמקום, במקום שקרא לרב חנינא בן דוסא, הערוד מת. תפס אותו רב חנינא בן דוסא, הביא אותו לבית המדרש ואמר, ראו, אין הערוד ממית אלא החטא ממית. שמה הוא צריך להביא אותו לבית המדרש, לסחוב 50 קילו, רב חנינא בן דוסא, להביא אותו, רבותיי, תראו, אתה יכול להגיד להם, שבת אחרי צהריים, ביום שלישי יצאתי לזה, הראו לי את החור, שמתי את הרגל, הקיש אותי, הוא מת, תדעו לכם ש... מה התשובה? אתה מראה בעיניים, יש כזאת אמרה, תמונה אחת שווה 1,000 מילים. כולנו מכירים את האמרה הזאת.
נזכרנו את זה גם לגבי רעיון שמביא רבי ישראל סלנטר. דרך אגב, ראיתי במפרשים שמסבירים שככה, זאת גם הייתה הסיבה שהמקושש הלך וקושש עצים ביום השבת. למה? הוא רצה לחזק את השבת. איך הוא יחזק את השבת? הידי זה שהוא יקושש עצים ויוציא אותו להורג. כולם יראו הוצאה להורג, יחילו שבת, כולם יתחילו לפחד. לא זוכר באיזה ספר ראיתי את זה, אבל ראיתי את זה לפני כמה שבועות, ראיתי את זה באיזה ספר. ישנה גמרא במסכת גיטין דף נ"ו. הגמרא מדברת שמה על רבי יוחנן שרצה לצאת מתוך ירושלים לדבר עם אספסיאנוס קיסר. והבריונים ששלטו בירושלים לא נתנו לו לצאת. אז הוא סדבר עם אחד בן משפחה שלו, שהיה אחד מן הבריונים, הוא אמר לו, תעשה הצגה, תיכנס בתוך ארון, יגידו שאתה חולה, תעשו בקשור רחמי שמיים, ויכניסו אותך לתוך ארון, ויעשו הלוויה גדולה, וככה תצא, אני ארגן שלא ידקרו אותך. יצא החוצה, הוא פוגש את אספסיאנוס קיסר, הוא אומר עליו, שלום עליך מלכה, הוא אומר לו, שלום עליך אדוני המלך. שלום עליך אדוני המלך, אומר לו אספסיאנוס קיסר, אומר לו, דבר ראשון, אומר, אתה חייב לי פעמיים איתה. א' כל, שקראת לי מלך ואני לא מלך, אני רק קיסר. וחוץ מזה הוא אומר לו, עם מלכנה, איפה היית עד עכשיו? טוב, אז הוא אומר לו, תשמע, הבריונים לא נתנו לצאת, וחוץ מזה אתה מלך, הוא אומר לו. כי כתוב, הלבנון באוויר ייפול, אז אתה מלך, אתה אם לא מלך עכשיו, אתה תהיה, אבל אתה מלך. ירושלים לא נופלת ביד קיסר, רק ביד מלך. הדי אחי ואחי אומר את הגמרא, הגיע שליח מרומא, הוא נבחר להיות מלך. שומע את זה, אם יהיו לו כזה מקרוז משותף מכל האנשים ברומא, שהוא נבחר להיות מלך, הוא ניסה לחלוץ את הנעל, הנעל לא יורדת. למה הנעל לא יורדת? כי כתוב פסוק במשלי, שמועה טובה תדשן עצה, והוא שמע שמועה כזה טובה שהוא נהיה מלך, התרחב לו הרגל, הוא לא מצליח לחלוץ את הנעל. הוא שואל את רבי יוחנן, חכים את יהודו, הוא אומר, נו תגיד מה עושים, איך מורידים את זה? הוא חשב, אולי יש לו הצטברות של מים, הוא צריך פוסית. כדי להוריד את זה, הוא לא ידע מה זה הנפיחות הזאת. אמרו לו, לא, מה שיש לך ברגל, הוא אומר שום דבר, שמועה טובה, אז מה עושים? הוא אומר, תביא אחד מהאסונים שלך, שיעבור לידך, איך שאתה תראה אותו, הרגל תתכווץ חזרה. לא, ראיתי אחד מהפרשים, לא זוכר איזה ספר, אבל ראיתי את זה, הוא שואל, בשביל מה צריכים להביא את אחד האסונים? שיגידו לו באוזן, תגיד לו את השם של האסונה, ומשמע את זה באוזן, אז יראה לנפיחות. רואים מכאן שנפיחות לא יורדת בשמיעה. הוא צריך לראות אותו בעיניים, ככה יורדת הנפיחות. ללמד אותך שמה שפועל זה ראייה. ככה הייתי באחד הספרים, לא זוכר איפה, אבל תדעו שזה כתוב. זה לא אמרנו בשנה שעברה, אז אפשר לחדש את זה. בכל אופן, זה היסוד שדיברנו בשנה שעברה בהרחבה, ועל זה כבר דיברנו, אין צורך להרחיב. השנה אנחנו רוצים לחזור בנו ממה שאמרנו. חס וחלילה לא לחזור. כי הדברים כתובים, כל מה שאמרנו זה ראיות, אבל אנחנו רוצים לתת תוספת במבט אחר שראיתי ברבנו בחיי. בא רבנו בחיי ואומר, תדע לך שהכוח הכי חזק אצל בן אדם זה השמיעה ולא הראייה. הוא מביא לזה שני ראיות משני פסוקים בפרשת שמות, ואנחנו מזה רוצים להגיע לבניין יסוד שקשור לקבול הסטוירו. הראיות שלו מופיעות בשמות פרק ג' פסוק ז'. ויאמר השם, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, וצעקתם שמעתי מפני נוקסיו, כי ידעתי את מכאוביו. כותב רבנו בחיי, יש בכתוב הזה ג' עניינים זה למעלה מזה, ראייה, שמיעה, ידיעה. הסדר הוא קודם כל ראייה, מעליו שמיעה ומעליו ידיעה. ידיעה למעלה מראייה ושמיעה, שהרי כוח השמיעה זך ודק מכוח הראייה, ולמעלה משניהם ידיעה, שאין השלמת הראייה או השמיעה אלא בידיעה. כותב רבנו בחיי, הסדר הוא סדר שונה. קודם כל ראייה, מעליו שמיעה, ומעל השמיעה ידיעה. אותם דברים כותב רבנו בחיי בקד הקמח במאמר זנות הלב והעין, מעלת הראות גדולה, ואומנם מעלת השמע גדולה יותר, כי כוח השמע הוא יותר זך ודק מכוח הראות. דברי רבנו בחיי. רבנו בחיי ממשיך עם אותו קו, ובעקבות הקו שהוא הולך בו הוא שואל את עצמו שאלה. אם על פי הדברים שהסקנו כוח השמיעה גדול מן הראייה,
אז למה לאה, כשהיא נותנת את השמות לילדים שלה, היא נותנת קודם כל שם על שם הראייה ואחרי זה שמיעה? דבר ראשון היא קוראת לו ראובן על שם הראייה, אחרי זה היא קוראת לו שמעון על שם השמיעה. אם על איבדה מה שאני אומר, כוח השמיעה גדול מכוח הראייה, אז איך היו צריכים לקרוא? את הבן הראשון לקרוא לו שמעון על שם השמיעה, ואת הבן השני ראובן, כי כוח השמיעה גדול יותר. זאת שאלתו של רבנו בחיי. אותה שאלה ילקוט הראובני על אותו פסוק ראובן ושמעון, רק הוא מקדים הקדמה אחרת. כתוב בגמרא, אם חרשון נותן לו דמי כולו, גמרא במסכת בבא קמא, הולך בן אדם וגורם חרשות לחבר שלו, הוא משלם לו דמי כולו, אם עברו הוא עיוור אותו, משלם לו דמי עינו, אז מה יותר חשוב? שמיעה. אם אתה רואה שבחרשו משלם לו דמי כולו, אז מה יותר חשוב? חרשו. אז אם ככה שואל הילקוט הראובני, אז למה לאה קוראת לילד של הראשון ראובן, אם אתה רואה שהשמיעה יותר חשובה מראייה? כך שואל ילקוט הראובני בפרשס וייצא, שניהם עונים אותה תשובה, תשובה שקשורה לענייני קבלה. כוונות בשם השם, אני לא אכנס לזה כי אני באמת לא מבין בזה. אבל קודם כל, שניהם הסיקו את היסודות, ועל בסיס היסוד הזה הם שואלים שאלה. זה לא נגמר כאן, בגלל שכל אחד שואל את עצמו שאלה. אם על פי מה שאמרנו עכשיו בדברי רבינו בחיי, שכוח השמיעה גדול מכוח הראייה, ואם חרשו נותן לו דמי כולו, אם עברו נותן לו רק דמי עינו, מיד כל אחד ישאל שאלה, מגמרא בנדרים. ארבעה אנשים חשובים כמתים. סומה, אני, מצורע ומי שאין לו בנים. אם כתוב שארבעה חשובים כמתים, אז מה פירוש הדבר? שסומה חשוב כמת, לא כתוב חרש כתוב כמת. אם ככה יוצא שעיוור חשוב כמת, אז למה אם עיוור חשוב כמת, למה הוא משלם לו רק דמי עינו? הוא צריך לשלם לו את דמי כולו, כי הוא הרג אותו. ושמיעה הוא לא נחשב כמת. השאלה הזאת היא שאלה, מי שרוצה יעיין מאמר נפלא, מופיע בספר להעיר, להורות ולהשכיל בחלק ב', יש לו מאמר בפרשס משפוטים, הוא מדבר על זה בהרחבה, לא ניכנס לזה עכשיו, מי שרוצה יעיין שם בפלים דברים נפלאים. נדבך נוסף, שאנחנו רוצים להגיע אליו בסייעת הדשמיה, קשור לפרשת שבוע הבא. הולך אדם ואומר, פרשת שבוע הבא, מוכר את הנמכר לעבד, עובד שם 6 שנים, וחלוף 6 שנים אומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. לוקחים אותו לבית הדין, ורוצים לו את האוזן. למה רוצים לו את האוזן? אומר רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוחנן בן זכאי, דורש את זה כמין חומר, כמו תכשיט. מה נשתנה אוזן מכל איברים שבגוף? אוזן ששמע על הר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, והלך ומכר את עצמו לעבד, תירצה. כך כתוב בגמרא במסכת קידושין דף כ"ב. כל אחד ששומע את זה שואל את עצמו שאלה, דבר ראשון, איפה זה נאמר בהר סיני? בהר סיני 10 הדיברות. כשמדברים על הר סיני ומדברים על 10 הדיברות, נכון, כתוב ואלה המשפטים האלה מסיני, יפה, אלה מסיני. אבל שאומרים לנו חז"ל, נאמרו בסיני, תמיד הכוונה לעשרת הדיברות. בעשרת הדיברות לא נאמר שמה כי לי בני ישראל עבודים, לי בני ישראל עבודים ולא עבודים לעבודים. זה לא נאמר בהמה מהר סיני. ראיתי בספר זאב יטרף, הוא אומר חידוש גדול, אני לא יודע את מקורו, הוא אומר את זה מדילי, אבל הרעיון הוא רעיון. הוא מצא ילקו שימויני בתהילים או תשפ"ג, שם כתוב על הפסוק אחס דיבר אלוהיקים, שתיים זו שמעתי, כתוב בחדל שם במדרש, הקדוש ברוך הוא אמר פסוק, כשהוא אמר את הפסוק שמעו מיד בת קול שאומרת עוד פסוק, דבר ששום בן אדם לא מסוגל לעשות את זה. הוא אמר דבר ומיד שמעו את הדבר והיפוכו כביכול. לא סתם שהוא אמר פסוק, הוא אמר דבר ומיד שמעו את ההפך מזה. למשל, נאמר בדיבור, לא תלבש שעטנז, גדילים תעשה לך. אסור ללבוש שעטנז מצד אחד, ומצד שני אומר לך בציצית מותר ללבוש. עוד דבר, כתוב מחללי עמות יומת לגבי שבס, ומיד נאמר שני כבשים, וביום השבת שני כבשים. אם מחללי עמות יומת, אנחנו ביום השבת שני כבשים, זה לא מסתדר. נאמר ערוות אשת אחיך, ומיד אחרי זה יבמה יבוא עליה. אז אם אסור לך אשת אח, איך מותר יבמה? אז שני הדברים, אחס דיבר אלוהיקים, שתיים זו שמענו, בבת אחת נאמרו שני דברים. אומר הספר זאב יטרף, גם כאן נאמר באנוכי ולא יהיה לך אותו דבר.
הקדוש ברוך הוא אמר בדיבור אחד, הוא אמר כך, אמר הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוהיך אומר את מצרים מבי סבודים, זה אמר הקדוש ברוך הוא, ובחוזר נאמר, עבודי ולא יעבודים לעבודים. הקדוש ברוך הוא בקול השני, אך הסיבר אלוהיקים שתיים זו שמענו, מה נאמר בשתיים זו שמענו? תהיה עבד שלי ולא עבד למישהו אחר. כך אומר הספר זה בתרף, הוא מבסס את הדברים האלה על מה שכתוב ילכו שימוני. נינר בעזרת השם לרעיון נוסף. בירושלמי בקידושין, בפרק א' עוד ב', אומרים חז"ל, וזה אולי כן מבאר, אוזן ששמע על הר סיני, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, והלך זה ופרק מעליו עול מלכות שמיים, וקיבל על עצמו עול בשר ודם ירצה. הוא לומד את זה ממשהו אחר, לא ממה שנאמר, כי לבני ישראל עבודים ולא יעבודים לעבודים. שם נאמר, אוזן ששמע, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, פירוש הדבר, שלא יהיה לך שום עול אחר חוץ מהעול שלי, והלך זה ולקח על עצמו עול אחר, כידוע לכולם שאנשים שנעשים עבדים, יש להם מצוות שהם לא יכולים לקיים. אז אם ככה הוא לא יכול לקיים מצוות מסוימות, אז הוא לקח על עצמו עול של אלוהה אחר, בעלים אחרים. במחילתא בפרשת משפטים כתוב שוב דבר אחר. ומה ראתה אוזן שתירצה מכל איברים, היה רבי יוחנן אומרה כמין חומר. אוזן ששמע לא תגנוב והלך וגנב, תירצה מכל האיברים. כאן השאלה היא בכלל לא מובנת. אם זה העניין שאוזן ששמע לא תגנוב והלך וגנבה, אז אם ככה צריך כל אחד ואחד לרצוע אותו. אוזן ששמע לא להתגלח בתר וגילחה את עצמה, צריך לעשות לחור. אוזן ששמע לא לאכול חזיר ואכל חזיר, תירצה. אוזן ששמע לא לדבר לשון הרע ודיברה לשון הרע, תירצה. למה דווקא על גניבה? כאן צריך ביור, אבל בעזרת השם, אם נספיק עד סוף השיעור נדבר על זה. כדי להבין את יסודם של דברים, ישנו מהר"ל נפלא. המהר"ל מופיע בחידושי אגדות לגמרא במסכת קידושין בדף כ"ב. אומר המהר"ל יסוד נפלא. האדם הוא אדם באמצעות האוזן. אם אתה רוצה לדעת מה זה אדם, אדם הוא על ידי אוזן. נקרא את הלשון שלו בפנים. האדם הוא אדם על ידי האוזן כמו כלי אשר הוא גולם, כל זמן שאין לו בית קיבול. אם יש לך חתיכת פלסטיק ישרה, זה לא נקרא כלי. מתי הכלי הופך להיות כלי? הכלי הופך להיות כלי אם יש לו בית קיבול, אפשר להכניס בתוכו דברים. אם אי אפשר להכניס בתוכו דברים, זה לא נקרא כלי. האדם הוא אדם קודמן שאפשר להכניס לתוכו דברים. אם נכנסים לתוך האדם דברים, אז הוא נקרא בן אדם. פירוש הדבר לא שמיעה גריידה. שמיעה מלשון קבלה, כשבן אדם מקבל מה שאומרים לו, זה נקרא בן אדם. לשמיעה זה לא נקרא כלי. שמיעה זה עדיין משטח ישר. קבלה של שמיעה זה נקרא כלי. כמו כלי, כל זמן שהוא לא מקבל הוא לא כלי, כך אדם כל זמן שהוא לא מקבל הוא לא כלי. כדי להבין למה הכוונה של הדבר, ישנו שם משמואל בפרשת האזינו. תפתחו מדרש רבה פרשת האזינו על הפסוק האזינו השמיים ואדברה. שואל המדרש, אדם מישראל שהיה חושש באוזנו. אדם מישראל שבת חושש באוזן. מותר לרפותו בשבת או לא? כך פותח המדרש, תפתחו מדרש רבה דברים אות י'. האזינו השמיים והארץ, שואל המדרש, אדם חושש באוזנו, מה הוא שיחלל עליו שבת? אומר המדרש, כך שנו חכמים, כל שספק נפשות דוחה את השבת. אם יש ספק לגוף דוחה, סכנת עבר לא דוחה. השם ישמואל לפרשת האזינו שואל, מה חז"ל רוצים להגיד לנו כאן? האזינו השמיים ואדברה, מה חז"ל אומרים, תשמע, מותר לחלל שבת בשביל אוזן או לא? מה זה קשור להאזינו השמיים ואדברה? אומר השם ישמואל, חז"ל רצו להמחיש לך באמצעות הלכה בדידים מסוים, שתיקח מזה ותקביל את זה לעניינים רוחניים. למה מותר לחלל שבת על עבר שיש בו קיום לכל הגוף, ואסור לחלל שבת על עבר שאין לו קיום לכל הגוף? נתפס לבן אדם האצבע. האצבע מכחילה. אצבע שמכחילה לא מחללים עליה שבת. מקסימום הלכה האצבע. עליה לא מחללים שבת.
על דבר שיש לו סכנה לכל הגוף בחללים שבת. אוזן זה סכנה לכל הגוף. אני לא מדבר על האוזן רק כאוזן. למה קוראים לחזל אוזן? למה השם הזה נקרא אוזן? כי מערכת האיזון של האדם נמצאת באוזן. האדם שיש לו בעיה באוזן, אין לו שיווי משקל. כל היכולת של האדם לאזן דברים בא באוזן. אבל לא רק בגלל זה. במאמר המוסגר, בן אדם שחוטף מכה בראש, אתה רוצה לדעת אם יש לו משהו במוח או לא? את הידיעה אם יש לו משהו במוח או לא, תבדוק באוזן. אם יוצא נוזל מהאוזן, הבן אדם גמר. זה כלל בהלכות רפואה, כך אמר לי אחד מהצולה. אוזן זה לא סתם עניין של אוזן. אוזן זה דבר שכל הגוף תלוי בו. אם אתה רוצה לדעת, חייל באים להגיד לך, האזינו השמיים והדבר, אתה רוצה לדעת מה החשיבות של אוזן? תלמד מהדבר הגשמי למימד הרוחני. אם התורה התירה לך לחלל שבת על אוזן, תלמד מה החשיבות של האוזן לאדם. האוזן היא מקור ההכנסה, הקבלה של האדם. כל היכולת של האדם לקבל בה באמצעות האוזן. זה כוחו של האוזן. אם אלה הם פני הדברים, רבותיי, בואו נעשה חלוקה. רב חיים שמולביץ במאמרים שלו, אומר רב חיים שמולביץ, יסוד נפלא, מופיע בספר שיחות מוסר, מאמר למד א' שנת תשל"ב. הוא אומר יסוד נפלא, ארבעה אנשים נחשבים כמתים, אומרת הגמרא במסכת נדרים. ארבעה אנשים שנחשבים כמתים, זה סומה חשוב כמת, עיוור חשוב כמת, אני חשוב כמת, ומי שאין לו בנים חשוב כמת. רבותיי, הם באמת חשובים כמתים? מותר לך לקחת בן אדם שהוא מצורע ולהרוג אותו? גב רקתי לקטלת? מותר לך להרוג אותו? לא. תשאל בן אדם, תגיד לי, הוא אני, תבדוק לו דופק, זה עובד? עובד. אז מה זאת אומרת חשוב כמת? מה זה חשוב כמת? מה פירוש הדבר חשוב כמת? אז באים חזר ותשמע, ארבעה אנשים חשובים כמת. החזון איש לא היו ילדים, אז הוא חשוב כמת? עד היום באים יותר אנשים לקבר שלו ביום היורצייט שלו מאשר אחד שיש לו חמישה ילדים, וכל אחד רב אומר, שמע, ארבע לא נוח לי השכרה, תעשה שלוש וחצי. אומר, לא, חמש לא נוח לי, יש לי פגישה. אתה יודע מה, בוא נעשה את זה מוצאי שבת, כולם נוח להם. לא באים. חזון איש, אתה לא צריך להגיד יום היורצייט, אנשים זוכרים את זה מראש, את התאריך באים, אתה לא צריך, מהלילה קודם כבר עולים. הוא חשוב כמת? לומדים כל מה את הספרים שלו. עד מה פירוש הדבר? אני חשוב כמת, מי שאין לו ילדים חשוב כמת. מה זה המושג הזה חשוב כמת? כדי להבין מה כותב רב חיים שמולביץ, נאמר יסוד. בנפש החיים בהקדמה, כותב הבן של רבי חיים מוולוז'ין, לא נברא האדם אלא להועיל לאחרים. האדם בא לעולם הזה להועיל לאחרים, זה התפקיד שלו. מה זאת אומרת? הוא צריך לקיים את כל המצוות שבתורה. אבל האדם יש לו תפקיד אחד, הקדוש ברוך הוא ברא באדם תפקיד לתת מעצמו לאחרים, לא להיות עם עצמו. זה התפקיד של האדם. הסבא מסלובודקה, יש על זה מאמר נפלא, כמדומני שדיברנו על זה פעם בפרקי אבות כאן. אומר הסבא מסלובודקה יסוד, בוא תראה, שום בעל חיים לא נזקק לחסדי אחרים כמו בן אדם. חתולה, אחרי שהאימא שלה המליטה אותה, חצי שעה אחרי זה היא כבר מסתובבת, אמנם קצת קשה, אבל כעבור למחרת בבוקר היא כבר מסתובבת בחצר. כשיוצא האפרוח מהביצה, אחרי 10 דקות שיצא מהביצה, הוא כבר מטייל. כל בעל חיים, תיקח שור, תשח גמל, כל אחד, אחרי שהבהמה יצאה, המליטה, ברוך השם, מסתובבת. היא מסתובבת, היא אוכלת, היא עונקת. האמא שלה לא צריכה להרים אותה אחרי זה, רבע שעה. או, ברוך השם, אפשר לשים אותו לישון. ברוך השם, החתולה לא מחזיקה את הילד שלה על הכתפיים, לא צריכים לשים לו מוצץ, שום דבר, יבכה בלילה, לא יבכה בלילה, זה לא מעניין את אף אחד. הגברת חתולה ישנה מ-9 בבוקר, בבני ברק קצת יותר מאוחר, כי הם מוציאים פחים רק ב-2, אבל באופן עקרוני, איפה שמוציאים פחים ב-8 בערב, ב-8:30 חתולות הולכות לישון. זהו, הגורים שלהם לא בוכים, שום דבר, שקט. רק הבן אדם עסוק כל הזמן עם הילדים שלו, כל הזמן, מהרגע שהוא נולד. אתה תקום תרחם ציון, אתה תקום תרחם ציון. אתה תעיר, אתה תלך לעיר. כל הזמן עסוקים הילדים. הוא כבר ברוך השם, אוטוטוט, או הנה הוא הולך, כבר רבע שעה מאמנים אותו ללכת.
הנה, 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 כך, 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 הולכים. מה אתה מאמן אותו? חתולה לא צריכים לאמן אותה, אחרי רבע שעה היא הולכת. אין לה שום בעיה באגן, זה לא הולך לפה ולא הולך לשם. לא צריכים להחליף להם נעליים ולא רגליים ולא מוטות. הולכים ישר מהרגע שהם נולדים, צועדים. הילד כל הזמן צריך עזרה עד גיל 78. הוא צריך עזרה כי אז ההורים שלו כבר מתו מזקנה. עד אז האדם צריך עזרה מההורים שלו. כל הזמן הוא צריך עזרה. שיחסו לו את החשבון ושאבא ייכנס, ושככה ושככה ושילך ושיבוא, כל הזמן. שואל הסבא מסלובודקה, מה זה? למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזאת? אי אפשר שיוולד ילד, ולאט לאט ברוך השם תשים לו בקבוק, תשתה, גמרנו, שתה, שמת לו בשמונה, עד שמונה בבוקר שקט. מה צריך את כל ה... לקחת אותו, להרים אותו כל שלוש שעות, ואוכל ועוד פעם, וגם ושוב פעם, אתה יושן ואתה ער, ואתה נרדם באוכל, ואתה נרדם... בשביל מה? תן לו מנה וישן בשקט, בשביל מה כל התהליך הזה? אומר הסבא מסלובודקה, אם אתה שם לב שככה ברא הקדוש ברוך הוא את הבריאה, שהאדם כל הזמן צריך טיפול, למה זה נועד? למה זה נברא? זה נועד לאדם, תסתכל על בעלי החיים, אף אחד מהם לא צריך עזרה. אין להם בית חולים ליולדות, אף אחד מהם לא צריך עזרה בלידה. אין להם גם ביטוח לאומי. הם נולדים, הולכים הלאה, הכל בסדר. לא צריכים פרוטקציה בבית חולים למיילדת, הכל בסדר, הכל עובד. חיים, נושמים, יש להם אוכל בשפע. האדם הוא היצור היחיד בבריאה שכל הזמן צריכים לעזור לו. כל הזמן, כל רגע ורגע. תראה לעצמך שעוד היה צריך לעשות לחם, עוד היה צריך לעשות... כל מה שהיו עושים פעם, כביסה, תראו לעצמכם שאתה צריך לעשות את זה עוד עם היד גם. ברוך השם, כל דבר הוא צריך עזרה. ברוך השם, היום עושים בשבילו, קונדיטוריה גם מבשלים בשבילו. הכל עושים לו, הכל הוא צריך לעזרה. אומר הסבא מסלובודקה, למה? כדי לאותת לאדם שהוא נברא רק למטרה אחת, להועיל לאחרים. לעזור לזולת, תראה אתה. אתה בגיל 50, אתה עוד לא הולך לבד. משכנתה בשביל הילדים, אתה צריך את אבא שלך שיבוא לחתום ערבות בשבילך. הוא היחיד שמכירים אותו בבנק, כי הוא מכירים אותו מהצד החיובי, הוא לא ביתרת חובה. מכירים אותו. אתה מביא אותו בו, אבא, בוא תחתום בשבילי. אדם צריך עזרה עד הרגע האחרון שלו, למה? כדי לתת לאדם שכל מה שהוא נברא זה לתת לזולת. אומר רב חיים שמואלביץ, כשחזל מדמים את האדם למת, הוא לא גברי קטילה, הוא לא אדם מת. אדם שלא יכול להיטיב בדרגה המקסימלית שלו, הוא נקרא מת. מת במימד מסוים. היות וכל התפקיד שלו להיטיב לשני, כשהוא לא מסוגל להיטיב במקסימום, יש לו מעט מיטה. במינימום. אם הוא מצורע, הוא נמצא מחוץ לג' מחנות. הוא מת? הוא מדבר בטלפון. הוא מסדר את כל, הוא מוכר וקונה... הוא ברוך השם עושה, מדבר עם הילדים, צלצל לזה, שומע כל הלשון, כל הדף, שומע ברוך השם, ברוך השם חי, הוא מחוץ למחנה. אז הוא מת? הוא לא מת, אז מה הוא? היות והוא נמצא מחוץ למחנה, הוא לא יכול כרגע פיזית ללכת לעזור. אם הוא לא יכול פיזית לעזור, חסר לו במימד של ההטבה של שזה הוא נברא. אני לא יכול לתת מבחינה ממונית, הוא לא יכול לסייע להיטיב לשני בממון. אם אתה לא יכול להיטיב לשני בממון, מבחינה מסוימת אתה נקרא מת. רצונו של האדם להיטיב לילדים שלו. זהו רצון מוטבע באדם. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, האבא רוצה להיטיב. רב חיים שמואלביץ אומר, בוא ותראה, אישה מוכנה לגנוב ילד. הילד שלה מת. היא מוכנה לגנוב ילד, זה לא שלה. היא מוכנה לקום כל לילה בשביל ילד שלא שלה, רק כדי להוציא את הטוב שיש לה להיטיב לילד שלה. מה את לוקחת? זה לא שלך בכלל, גנבת את זה עם מישהו אחר. את קמה בלילה, בשביל מה? בשבילך? זה ילד של מישהו אחר, מה את מגדלת אותו בכלל? אומר רב חיים שמואלביץ, זה היה אצל שלמה. הוא רצה להיטיב, הרצון להיטיב זה רצון מוטבע באדם. אדם שלא מסוגל להוציא מתוכו את כל היכולות שלו להיטיב, הוא נקרא במימד מסוימת. לא שהוא גברי קטילה. עיוור לא יכול לראות בסבלותם של אחרים. משה רבנו יוצא וירא בסבלותם, הוא לא מסוגל לראות בסבלותם. חסר לו ביכולת לראות בסבל של השני. האדם שלא יכול למצות את עצמו, מבחינת העזרה יש לו מימד מסוים של מוות. זה הפשט עיוור חשוב כמת. שלא תחשוב שעיוור חשוב כמת בממד הזה שעיוור הוא מת.
כי אם ככה אומרת הגמרא, חרשו נותן לו דמי כולו. אם הוא עיוור אותו, הוא לא משלם לו דמי כולו, משלם לו דמי עינו. למה? אם עיוורת אותו, לא הרקת אותו. אם חרשת אותו, גרמת לו נזק בלתי הפיך. במה בלתי הפיך? התשובה פשוטה מאוד. כוח האוזן זה היכולת של בן אדם להעמיד אותו במבחן היכולת שלו לעבוד באותה תקופה, היה באמצעות האוזן. אני לא יודע להגיד לכם היום שיש שפת הסימנים, אבל בעבר כשאדם רוצה להעריך שווי של נזק, איך בדקו את זה? בדקו את זה בשוק העבדים. כמה לוקחים עבד שיש לו רגל אחת, כמה שווה עבד שיש לו שני רגליים. אם יש לו רק רגל אחת, אתה יכול להגיד, תשמע, ברגל אחת הוא לא יכול לרוץ אחרי גנבים. אבל להרים טלפונים, הוא יכול. אז הוא לא יכול לקבל 24 שקל לשעה, כמו שמקבלים בחברות ההבטחה, אבל יכול לקבל 21.5, כמו שמקבלים לטלפונאיסטים. אז ממילא יש לך 2.5 שקל הפרש, תעשה חשבון כפול 10 שעות ביום, זה יוצא לך 25 שקל, כפול שבוע זה 125, תעשה חשבון בחודש, כפול עד 65, יש לך בדיוק את השווי של רגל. אותו דבר בכל דבר אתה יכול לשום על פי שוק העבודה. אומרת לך הגמרא, עיוורת אותו, אין לו יכולת, אומנם הוא יכול לעבוד. הוא יכול לעבוד מוגבל, הוא עיוור, הוא לא כל העבודה יכול לעשות. אם גרמת לו להיות חרש, הוא לא יכול לעשות כלום. למה? מסיבה פשוטה, אתה לא יכול לתקשר איתו. אבל הבית תמצא קומה שלישית. משה! משה לא שומע. משה מחכה שהבעל הבית ירד. תקל ימינה. הדרך היחידה שלך לקחת אבן, לזרוק עליו. זה רק תאמת, אתה צריך להיזהר לא לפגוע בו באחד האיברים שמוצאים אותו לחירות. אתה זורק עליו אבן, הוא מתקל, תעלה למעלה. הוא עולה למעלה, הוא לא שומע, אתה נמצא בבניין, הוא לא שומע אותך. הוא לא שומע אותך, אז בשוק העבדים, שכל התפקיד שלו להיות, לשמוע מה שבעל הבית שלו אומר, הוא לא שומע, חסר בו בתכונת העבדות. זה פירוש הדבר. חרשו נותן לו די כולו. למה חרשו נותן לו די כולו? כי הוא לא יכול להיות עבד. עבד הוא צריך להיות אדם ששומע. אם ככה נוכל עכשיו בעזרת השם להבין. אם אלה הם פני הדברים שכותב לנו היסוד הנפלא שכותב המהר"ל, שהעבד, היכולת של האדם להיות אדם הוא רק באמצעות האוזן, נוכל ללכת לדברים שכותב רבינו בחיי בהקדמה לפרקי אבות. אותם דברים מופיעים ברשב"א בתשובס חלק ה' מאמר נ"ה, דנים שניהם לגבי המילים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. כותב רבנו בחיי, שמע תכלול בתוכה שלושה דברים. א', שמיעת האוזן, שנאמר אוזן שומעת תוכחת חיים, הבנת הלב, ונתת לעבדך לב שומע, וקבלת עול מלכותו ומוסרו, שנאמר ויין שמוע תשמעו אל מצוותיי. לאוזן יש שלושה תפקידים. א', לשמוע. יענקל מדבר עם מוישה, מדבר איתו, אומר ככה, מה השאלה הראשונה, אחד פוגש את השני? מה נשמע? מה נשמע? מה נראה? לא, מה נשמע? הדבר הראשון אומר, מה נשמע? מה נשמע? הדבר הראשון שומעים, אחד שומע את השני, זה דבר אחד. זה עדיין לא מפריע לאדם להגיע לשלימות. מה נשמע בחלק השני זה יסוד הקבלה. אומר לנו, ונתת לעבדך לב שומע. האוזן היא רק לי, בשביל מה נשמע? להגיד לו בסדר, אצל השכנים נוזל המים זה שום דבר. לא לזה התכוונו חז"ל שזה עיקר האדם. עיקר האדם שאומר לנו המהר"ל, אוזן הוא יסוד הקבלה, הוא יסוד שבן אדם שמקבל. שמע ישראל, אדם מקבל וקבל ישראל. והיה אם שמוע תשמעו והיה אם קבל תקבלו, אומר המהר"ל. ברוב המקומות שמופיע המילה שמע, מתרגם התרגום וקבל. וקבל פירוש הדבר. ולמה קדמה פרשת שמע לוויה עם שמוע? שפרשת שמע יש בה קבלת עול מלכות שמיים, וקבלת ויה עם שמוע קבלת עול מצוות. שמוע והישמע זה היסוד של קבולה, אדם מקבל. אומרים רבותינו, היסוד של אוזן זה קבולה. אם אלה הם פני הדברים, נוכל להבין מדרש נפלא שמופיע כאן בפרשה. מי שירצה, רבנו יונה מעריך מאוד בשערי תשובה במדרש הזה. רבנו יונה מעריך בזה, אני אגיד לכם את המקור שלו, מי שירצה יעיין שם בפנים. כותב רבנו יונה שערי תשובה שער ב' אות י"ב.
הוא כותב על מעלת האוזן, אני אולי אקרא קטע ממנו. אמר שלמה המלך, מאור עיניי משמח לב, שמועה טובה תדשן עצם. אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלים. כותב לנו כאן רבנו יונה, ויש לכל חכם לב לדעת, כי לא ייתכן שחיבר שלמה עליו השלום דברים בטלים כאלה חינם, בתוך דברי המוסר ויראת השם, שכבר העיד עליו הכתוב היחקם מכל האדם. אכן זה פשר דבר. מאור עיניי משמח לב העין איבר נכבד מאוד, כי יראו בו המאורות המשמחים את הלב, אבל נכבדה ממנו האוזן, כי ישמעו בה שמועה טובה המדשנת את הצצם. וכן אמרו חז"ל, כי האוזן נכבדת משאר איברים, שאם שימה את עינו נותן לו דמי עינו, חרשו נותן לו דמי כולו. בא רבנו יונה להעמיד לנו עד כמה כוח הראייה, הכוח השמיעה הוא יסוד חשוב. בא המדרש כאן ורבנו יונה מביא אותו, הוא מביא אותו בצורה אחרת ממה שכתוב במדרש עצמו. אומר המדרש, בוא ותראה. אדם נופל מראש הגג, נשברים לו כל האיברים, היד, הרגל, הוא קבל מכות. בא רופא, שם כאן תחבושת, שם גבס, פה ככה, מסדר אותו בכל הגוף. אדם, הוא אומר, שכל הגוף שלו מלא ריקבון מלמעלה עד למעלה ברוחניות. הוא מלא ריקבון מלמעלה, מרגל ועד ראש אין בו מתום. כולל האוזן, אבל אם החליט לקבל את הדברים שחכמים אומרים לו, החליט לפתוח את האוזן, אם הוא פתח את האוזן, יש ישועה למכתו. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אבל אני איני כן. רמח איברים באדם והאוזן אחד מהם וכל גופו מלוכלך בעבירות, אבל האוזן שומעת והגוף מקבל, אדם הזה יצא לחירות, שנאמר שימעו תחי נפשכם. ממשיך המדרש ואומר, זה מה שנאמר אצל יתרו. יתרו שמע מה שמועה שמע הוא בא, יצא ברגע אחד מאפילה לאורה, זה יתרו. הרב וייצפוגל בספר שלו, יש לו ספר שיחות בחלק ה', עומד הרב וייצפוגל על מעלת האוזן. הוא מביא את הגמרא במסכת כתובות, תנו רבנן, אל ישמיע האדם לאוזניו דברים בטלים, משני שהם נכוות תחילה לאיברים. אומר הרב וייצפוגל, תדע לך, אדם שומע דבר לא טוב, זה הדבר הזה נכנס ישירות לתוך הלב. באף איבר זה לא נעשה בצורה הזאת. עין רואה, אומרת הגמרא, הלב חומד והגוף עובד. בעצם הראייה היא לא מפעילה דברים, השמיעה מפעילה מיידי דברים, שמעת זה כבר בפנים. הוא מביא לזה כמה דוגמאות, לצד החובה ולצד השלילה. ניקח שני דוגמאות. לצד השלילה הוא מביא, בוא ותראה. משה רבנו יוצא מיתרו, משה רבנו יוצא מפרעה, מחכים לו דתן ואבירם. איך שיוצאים דתן ואבירם, מה הם אומרים לו? ירא השם עליכם וישפוט, אומרים לו דתן ואבירם. מיד אחרי זה הולך משה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרא לעם הזה. שואל הרב וייצפוגל, מה זה? הוא רק שמע מילים מדתן ואבירם, באותו רגע זה כבר השפיע עליו. וחז"ל אומרים על זה במדרש, כי העושק יהלל חכם, זה משה. עושק שעשקו אותו דתן ואבירם, יהולל חכם ירבבו אותו. ויאבד את לב מתנה, וכי תעלה על דעתך שהיה משה מתאבד? אלא שהם יקניתו ואמרו לו, ירא השם עליכם וישפוט. וברגע זה כבר משה מוציא את זה החוצה. אומר הרב וייצפוגל בספר, את הטכניקה הזאת למדה האמא של יהושע, רב יהושע בן חנניה. כשהוא נולד, איפה היא שמה אותו? בבית המדרש. שהילד שלה ישמע מהרגע הראשון, ישמע דברי תורה. כי הדברי תורה ששומעים זה חודר ישר פנימה. זה נכנס ישירות לתוך הלב. אומר הרב וייצפוגל, בוא ותראה, אברום אבינו, האבא הראשון שלנו. מה פתאום הוא פתח מסעדות בכל העולם? ראיתה אשל בבאר שבע. למה? הוא פוגש את שם בנוח, הוא שואל את שם בנוח, תגיד לי, באיזה זכות יצאתי מהתיבה? הוא אומר לו, אתה יודע באיזה זכות? שנה שלמה לא ראינו שינה לעינינו. זה אוכל ביום, אוכל בלילה, זה בצהריים, זה בערב. לא יכלנו, טיפלנו שנה שלמה בחיות. אמר אברהם, אם הם יצאו מהתיבה בזכות שטיבלו בבעלי חיים, אני הולך לטפל בבני האדם, מיד ראיתה אשל בבאר שבע. אומר הרב וייצפוגל, כשהקדוש ברוך הוא משבח את אברום אבינו, מה הוא אומר עליו? עקב אשר שמע אברהם בקולי. היסוד של השבח שיש לומר על אברהם אבינו, מה הוא עשה? הוא שמע. זה היסוד הגדול שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו. אברום אבינו שמע שם. שם בנוח עושה חסד, מה זה נוגע אליי? אברום אבינו אומר, הוא שמע, אני מקיים את זה. הוא שמע, אני מבין מה שהוא אומר לי, הבנתי את הרמז, אני הולך מיד להקים מסעדות.
רבותיי, אם אלה הם פני הדברים, נוכל עכשיו להגיע לנקודה. הקדוש ברוך הוא מדבר 24 שעות ביממה. צריכים רק לשמוע. אדם רואה דבר, הוא רואה דבר, זה לא נכנס לו. תשאלו אנשים, תגיד לי, היה בהייתי 250 אלף איש מתו. 250 אלף. כמעט אף אחד לא נשאר שם עם בית. מה זה אומר לך? מה זה אמר לך? 250 אלף מתו, עד לפני שלושה שבועות הם חיו חיים מאושרים, פתאום ברגע אחד 250 אלף נמחקו, אף אחד אין לו בית. מה זה אומר לך? רוב האנשים יגידו, תשמע, מה זה אומר? שלחנו משלחת, עשו שם 450 ניתוחים, ברוך השם, ואפילו הבאנו קושי אחד איתנו להצטלם איתו. היה מאוד יפה, ראש הממשלה נתן תמונה עם מסגרת, היה מאוד יפה. יש ברוך השם מסקנות, עשינו אימונים, בזבזנו את כל הדברים שהיה במלאי של תרופות, שנגמר להם התוקף, שלחנו את זה להיתי. גם התפטרנו מסחורה, ברוך השם. היה דברים יפים, עשינו דברים יפים. מה זה מדבר אליך? הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. מה זה אומר לך? מה ביטלה ארץ ותיר עוד? הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. שמעת מה הוא מדבר? כמה אנשים ישבו וחשבו מה שאומר הנביא צפניה? אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. הקדוש ברוך הוא דיבר פה. מישהו שמע מה הוא מדבר? הקדוש ברוך הוא מדבר. רב הונה החמיצו לו 400 חביות יין. מורה בברוכס. הקדוש ברוך הוא מדבר. באים אליו חכמים, אומרים לו, אדוני, אתה מבין מה המשמעות? הם באו אליו, אומרים, שמעתם עליי משהו שאני לא בסדר? רב פופה נופל מהסולם. הוא נופל מהסולם, מה הוא יכול להגיד? זה במסגרת האחריות של ראיתי שושנה. אני הולך לתבוע אותם עכשיו. מה זה שזה תו תקן, איך נפלתי מהסולם? הוא נופל מהסולם, אומר, רגע, למה נפלתי? הקדוש ברוך הוא דיבר אליי. מה דיבר אליך? נשברה שליבה, תגיש, תתן את זה לעורך דין, תן את זה לוויינרוט. יוציא לך 500,000 שקל, תגיש, אתה הולך ככה מאז, אתה לא זז. תלמד אותם פרק בדרך ארץ את ראיתי שושנה. מה קרה לך? לא! אני נפלתי, הקדוש ברוך הוא דיבר, בוא נחשוב מה הוא אמר לי, בוא נתבונן, הקדוש ברוך הוא מדבר. כך מסתכלים על כל דבר בבריאה. כמה אנשים הקדוש ברוך הוא מדבר אליהם והם לא שומעים בכלל. לא רק שהם לא שומעים, יש כאלה שלוקחים את הדיבור ומשתמשים בזה כנגד. המולק שמע ביחד עם כל העולם שהיה קריאת ים סוף. מה הוא עשה עם הקריאת ים סוף הזה? ככה הוא אומר, אני אלך להוריד את זה. אם ככה הקדוש ברוך הוא עושה קורא עליהם ים, אני אלחם לי כנגדם. תשמע מה קרה בעולם, תתבונן. המולק, אומרים חז"ל, הם היו מחשפים, תקראו ברש"י. קח לך אנשים, אומר בכלל לנו אנשים, וצייג לכם בעמלק, אומר רש"י. למה אנשים? אומר רש"י, גיבורים, ירא שמיים. דבר אחר, תיקח לך אנשים שמומחים בכישוף, כי העמלק הם מחשפים. מוישה רבינו עוצר את השמש, למה? תקלו בירושלמי, מסכת ראש השונה, כמדומני, אומר הירושלמי, היות ומשה רבינו ידע שהם מחשפים, והם בחרו למלחמה הזאת רק בני מזל, אלה שיש להם באותו יום יום הולדת, כיוון שדברים מזלי, אמר משה, אני אשבש להם את כל המערכות של הכישוב. אני אעריך את היום, אשבש את המערכות של הכישוב. אומר אמר משה מיושרו, תסתכל כשחדל רוצים לדבר על מחשף או על חרטומים. איך קוראים בתרגום למחשף או לחרטום? איך קוראים להם? חרשיה. נגידו, המחשפים היו חרשים? כל אחד הלך עם מכשיר באוזן. מה זה חרשיה? אומר אמר משה, אחד שמדברים איתו והוא לא שומע מה מדברים איתו, הוא חרש. לא שהוא לא שומע, הוא שומע. הוא עושה מופת. אם הוא עושה מופת, אז הוא רואה שיש קדוש ברוך הוא, אבל הוא לא אומר שהקדוש ברוך הוא עשה את זה. אני עשיתי. אם מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אתה מייחס לעצמך, אתה חרש. אומר הרב וייכטפוגל, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לתקן את מעשה המולק, מה הוא אומר? איך מתקנים את מה שהמולק עשה? ויאמר השם אל משה, כתוב זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. מה, הוא היה חרש יהושע? מה אתם נותנים לו באוזן? תגיד ליהושע, באוזני יהושע, תחוף לו את זה באוזן. למה אתם תחוף לו את זה באוזן? התשובה פשוטה מאוד, כי המולק הם לא שומעים. המולק רואים כי יעשי המצוף, מה הם עושים? הם לא שומעים מה קרה כאן. אם זה לעומת זה עושה אלוהיקים, אומר המדרש, בוא תעשה הגבלה ממה שכתוב אצל המולק למה שכתוב אצל יתרוי. אומרים חז"ל, בוא ותתבונן. למה הם עושים הגבלה? כי המולק לא שמעו.
הם לא שומעים, הם חרשיה. יתרו עם השמועה שמע, הוא בא. יתרו היה בן אדם שהכניס את זה לתוך הלב. הוא שמע מה זה קריאס ים סוף. הוא שמע מה זה מלחמת עמלק. הוא שמע מהי מדר סיני. הוא שמע, הוא בא. הוא שמע, הוא קיבל את הדברים. הוא הפנים אותם בפנים. זה נקרא ונתת לעבדך לב שומע. הוא שומע, זה חודר לתוך הלב. ישנם הרבה אנשים ששומעים. שמועה לא עושה אצלהם שום דבר. בוא ונראה משפט אחד. כך כתוב, אני לא אגיד לכם נכון או לא, אבל כך כתוב, כתוב שרבי ישראל סלנטר, אבי כל תנועת המוסר, יסד את כל תנועת המוסר, כך אומרים, אני לא יודע אם שזה מקור או לא. הוא ראה סנדלר אחד שעובד אחד בלילה. הוא ניגש לסנדלר, אמר לו, אדוני, אחד בלילה. מה אתה עובד? אחד בלילה, לך לישון. אומר לו הסנדלר, כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. רבי ישראל סלנטר, המשפט הזה זעזע אותו. ומזה הוא יצא להקים ולחולל את כל תנועת המוסר. כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. הוא הלך לתקן חצי עולם. נסע לגרמניה, לאוניברסיטאות, הלך חולל שם מהפך. כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. בוא ננצל את זה. משפט אחד שאמר לו גוי. היהודי, לא יודע מי אמר לו. אמר לו אדם אחד שמע, נכנסו הדברים בתוכו. ישנם על זה גמרות ומדרשים רבים, הזמן מאוחר, אני רוצה עוד להביא גמרה אחת. מדרש אחד. מופיע במדרש, אולי נשלים את מה שאמרנו קודם. רבותיי, אם דיברנו מקודם, אוזן ששמע על הר סיני, כלי בני ישראל עבדים. נשאלת השאלה, אוזן ששמע על הר סיני, כלי בני ישראל עבדים, למה רוצים דווקא את האוזן? אומרת הגמרה במסכת קידושין. תניא רבי יוסי בן חנינא אומר, בואו ראה כמה קשה הפקה של שביעית. אדם נושא ונותן בפירות שביעית, ובסוף מוכר את מטלטליו. לא הרגיש, לבסוף מוכר את שדותיו. לא באת לידו, מוכר את ביתו. לא באת לידו, מוכר את ביתו לעמה. לא באת לידו עד שלווה ברבית. לא באת לידו עד שמוכר את עצמו. מוכר את עצמו, ואז הוא אומר, אהבתי את אדוני. מה זה לא באת לידו, לא הרגיש, לא באת לידו? הקדוש ברוך הוא כל הזמן מדבר אליך. מה, התעסקת בפירות שביעית, הפסדת את הכסף. עשית ככה, הפסדת את הבית. לכל דבר יש לך הסבר. ההסבר הכי פשוט, תשמע מה הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. הוא מדבר אליך, יש לו מטרה, איך הוא מדבר אליך ומה הוא מדבר. רק תשמע מה הוא מדבר. משפט אחד שאמר רבי יוסי בן יועזר איש צרידה לאחיין שלו. הזיר אותו בחזרה משערי מוות. מופיע במדרש בפרשס על הפסוק וירח את ריח בגדיו, אל תקריא בגדיו ובגדיו, אלא פרשת תולדות. מסופר במדרש. מה? לא הבנתי. רבה. מדרש רבה על הפסוק הזה. מופיע במדרש, מופיע בראשית רבה פרק סמכי עוד חבד. אחיינו של רבי יוסי בן יועזר איש צרידה, קראו לו יקום איש צרורות. יקום מסרורות, רחמנא ליצלן עזב את הדרך, הצטרף ליוונים, ונהיה אחד מהחשובים שבמלכי היוונים, הבשרים של היוונים. הוציאו את רבי יוסי בן יועזר, איש צרידה, ראש הסנהדרין, הוציא אותו להורג. שבס, מוציאים את רבי יוסי בן יועזר, איש צרידה, להריגה. מגיע מולו על סוס, מגיע אחיין שלו, יקום מסרורות. סוס, אביר לבן, הוא דוהר מולו, אומר לו, אה? דודי היקר, איפה אתה הולך, איפה אני? אתה רואה, אני ברוך השם עם וולבו. אתה הולך עכשיו על החבל. נו, אז מי צודק? לא אני צודק שהצטרפתי ליוונים? לא יותר טוב מה שאתה עשית שנשארת ראש הסנהדרין? כך אומר לו יקום מסרורות רבי יוסי בן יועזר איש צרידה. אומר לו רבי יוסי לאחיין שלו, אם למכעיסיו כך, אם הקדוש ברוך הוא ככה משלם למי שמכעיס אותו, נותן לך עכשיו לנסוע בוולבו, כדי לשלם לך מה שלמדת בחדר כשהיית ילד, קל וחומר לעושי רצונו, מה שהקדוש ברוך הוא עתיד לשלם לי, לעתיד לבוא. אמר לו יקום מסרורות לרב יוסי בן יועזר, תגיד, יש יהודי שעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא יותר ממך? אתה הצדיק היחיד שאני, הגדול, הכי גדול שאני מכיר, אז מה אתה אומר לי, עוברי רצונו, עושי רצונו? אמר לו רב יוסי בן יועזר, אם כך הוא מייסר את עושי רצונו, מה הוא עתיד לייסר אותך לעתיד לבוא? נכנסו בו הדברים כערש של אחנוי, כתוב במדרש.
הלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בדין בבת אחת. המדרש אומר איזה טכניקה הוא עשה, ליפול מלמעלה עם חרב ביחד ואש, טכניקה שלמה הוא בנה לעצמו כדי למות. בינתיים הולכים עם רבי יוסי בן יועזר איש צרידה, צועדים איתו, מגיעים איתו להריגה, בינתיים יקום מסרורות מת. ורואה רבי יוסי בן יועזר את המיטה שלו פורחת באוויר. אמר רבי יוסי בן יועזר, בשעה קלה קדמני זה לעולם הבא. מילה אחת שהוא שמע מהדוד שלו רבי יוסי בן יועזר, נכנסו הדברים ברגע אחד יצר מהפך. רבותיי, שמיעה, באמצעות שמיעה אפשר לחולל מהפך, אומר המדרש. אם העבר של השמיעה עובד, אומר המדרש, אתה יכול לרפות כל הרמח איברים, שנאמר שמעו אותך נפשכם. אבל ישנה שמיעה סלקטיבית. ישנה בני אדם שאתה מדבר אליהם, אתה מדבר אליהם ישירות, הם בכלל לא שומעים את זה, הם בטוחים שאתה מדבר על מישהו אחר. לא מבינים, אתה מדבר איתו, אתה ברחל ביתך קטנה, הוא לא מבין מה אתה מדבר איתו. אביא לכם סיפור שפעם קראתי. בעיירה אחת היה, עיירה היו בה כמה מאות משפחות, מורה שם חיי מסחר שוקקים, זאת הייתה עיירת מחוז. היה יהודי אחד שהיה מלווה לכולם כסף. הוא היה בנקאי, זה לא כמו היום שכל רחוב יש בנק וכל חנות שנייה זה צ'נג'. פעם היה אחד בכל המחוז, היה אחד שילווה כסף. הוא היה מלווה כסף בריבית עם יותר עסקה, היה מלווה אחוז לחודש, 12% לשנה, זה מה שהוא לקח. ככה התנהל המסחר שנים רבות, ברוך השם, הכל התנהל בסדר. יום אחד יושב האיש במרפסת על הסלצלה, על הארסל, הוא אומר, מה, כבר איזה 6 שנים לא העליתי את הריבית. מצלצל לסטנלי פישר, אומר, תגיד, מה, לעלות את הריבית או לא? אומר, תעלה 50%. אומר, יא, מוציא הודעה לכל הלקוחות, החל מהראשון לחודש, הריבית עולה 50%. חודש, 1.5% לחודש. באו אליו כל הלווים, אמרו, תגיד לי, אדוני הבנקאי, אתה הבנקאי היחיד, אין לך קונקורנציה, זה המזל שלך. 18% בשנה, אנחנו מרוויחים על כל המסחר 30%. 18% ניתן לך, 12% ניקח הביתה, אנחנו קמים ב-4, הולכים לישון ב-8. מה זה? לא רוצים, תחזירו הכסף. ככה זה. הבנקים הוא החנקן של המדינה. חונק אותך. זהו. אין לך מה לדאוג. אתם לא רוצים, תחזירו הכסף. רצו כל הלווים, רצו למר הדעת, אמרו, כבוד הרב, תשמע. יהודי אחד שולט על כל שוק המסחר, עושק אותנו, מ-12% אלה ל-18, הרס לנו את חיי המסחר. כבוד הרב, דבר איתו. דבר איתו שיוריד את המחיר, שיוריד אלה 12%, ייתן לנו לנשום. אתה יודע מה? חצי, כך 15, אנחנו 15. אבל לא 18. אמר רב, תשמע, הוא לא נשמע לי. אבל נמצא הזדמנות, זה כל נדרה, נעילה, משהו, כשהלב פתוח, פותחים את האכל, גם הלב נפתח, אני אכנס בו. טוב, התמזל מזלו, מה לעשות? זה היה בחנוכה. חכה על תפילת נעילה, הם צריכים בינתיים לשלם כמה מיליוני רובלים. מה לעשות? הזדמן מזלם, ובחודש סיוון נפטר לבית עולמו אחד העשירים הגדולים בעיירה, שהיה הנותן צדקה הכי גדול שהיה בעיר. כל מי שהיה צריך צדקה היה בא אליו. ביד נדיבה, נכנסת 200, 500 שקל, 1,000. $1,000, $5,000, אין אחד שדפק בדלת ויצא בלי תרומה ויד נדיבה. השתלק לבית עולמו, רחמנא ליצלן. לוויה, כל העיר בלוויה. מנער ועד זקן, מי לא בא ללוויה שלו? אין יהודי שלא נעזר על ידו. עומד הרב בבית הלוויות, בבית העלמין, נותן נאום. המשנה בעובס אומרת, אין מלובים לא ילעודום, לא יכסר ולא יזור ולא אבונים טוי וסומר גולי אויס, אלא טוי רומס עם טוי מלבד. הרב נועם, מה זה נאום חוצב לאבות, והלך לפניך צדקך, והוא רואה מרחוק את אותו מלווה ברבית, כובע מצחייה, משקפי שמש, יש לו ברוך השם מניפה, יש לו חולצת טריקו עם ציור של תנין, כזה, ברוך השם הולך ככה, עם מניפה, שני שומרי ראש, עם לקסיס בכניסה לבית כברות, עומד ככה, ושני שומרים עושים לו רוח שהתקרר מהלוויה, סיוון, מתחיל חמסין, עושים לו שלא יבוא עליו חס וחלילה זבובים, עומדים עליו ברוך השם, והוא עומד ככה, והוא רואה את הרב נוהם בהתלהבות, והוא כל הזמן עושה ככה עם הראש. ככה, כל הזמן עם הראש. הרב אומר, וואה, הדברים מתחילים לחלחל, והרב מתלהב אותו, רואה אותו, עושה ככה כל הזמן, נראה לו כמו הכלב הזה, אחורי המכוניות, עושה כל הזמן ככה. הוא אומר, הוא מתחמם, זה הזמן להיכנס בו חזיתית. אומר הרב, רבותיי, הנה האיש הזה פה,
שהוא נולד, הוא הגיע לעולם הזה, אצבעות ידיו היו קמוצות ככה. הוא חשב שכל העולם הוא לוקח. תסתכלו על הגופה, עכשיו הידיים שלו פתוחות. שום דבר לא לוקחים, אפילו לא גרב, כלום. והולך לפונכו צדקכו, רק הצדקה שהוא עשה. הוא כל הזמן מסתכל על הוא עושה לו ככה. הוא אומר, הוא ממשיך הלאה לחמם את הגזרה, ממשיך, מדבר בהתלהבות, הוא רואה שזה נכנס, הוא אומר, בכסף שהוא מנענע את הראש, כנראה הוא מעצה נותן הלוואות בלי ריבית בכלל. ככה זה נראה. ניגר הלוויה, הולכים כולם לברז לשטוף ידיים, מגיע אליו העשיר, אומר, כבוד הרב, דרשה כזאת, אני מכיר אותך כבר 30 שנה, דרשה כזאת 30 שנה לא שמעתי. אין לב שזה לא נכנס פנימה. זה היה דברים חוצבי בטון. אין לב שלא נמס. הרב, זה יחולל מהפך בעיר. למה אתה מתכוון מהפך? שואל אותו הרב. אומר הרב, תשמע, אני לפני חודשיים העליתי את הריבית, 3 חודשים. ביקשתי מאחוז, 1.5%. תשמע, כל הסוחרים שאתה רואה פה, אמרו לי, גנב, מוצץ דם, עלוקה, כולו 0.5%. טוב שאמרת להם שהאדם לא לוקח איתו שום דבר לעולם הבא. כולם שישלמו מה שאני אומר, אף אחד לא לוקח כלום. מה למדנו מכאן? כל בן אדם יכול לשמוע הכל. אפשר לשמוע הכל, השאלה מה עושים עם השמיעה. יש בן אדם שאתה מדבר איתו, זה מחלחל לתוך הלב, הוא מבין. יש בן אדם שומע, אומר, כן, הרב אמר טוב מאוד, הם בסדר, הם שיהיו בסדר, אני בסדר. שמיעה זה האיבר החשוב ביותר, אפשר לתקן בו את כל הגוף, אומר המדרש, מביא רבנו יונה בשערי תשובה. השאלה מה אדם עושה עם השמיעה? וישמע יתרו, יתרו שמע ובא כנגד המולק. המולק היו מחשפים, אומר לנו התרגום, הם היו חרשיה, מחשף וחרש, הוא לא שומע שום דבר, הוא שומע רק את עצמו. אם אנחנו רוצים לבוא אל הפרשה הזאת, פרשה סיטרוי, וישמע איטרוי, וקבל איטרוי, נעשה ונשמע, נעשה ונקבל, זה היסוד של פרשה סיטרוי. אם נקבל את הדברים של פרשה ששבוע, נזכה בעזר השם לשמוע את כל שופרו של משיח תתקנו במרב ימינו אמנו.